מה קורה? מה העניינים? בסדר, עמותת הרצליה אוהבת חיות עלתה בקמפיין שילוט חוצות לא שגרתי. אני רוצה שתפעילו את הדמיון ותקשיבו על גשר מחלף הסירה. אולי אפילו ראיתם בדרך לעבודה. על הגשר של מחלף הסירה יש תמיד ברזלים שהם מהווים בדרך כלל את הקונסטרוקציה להנחת שילוט חוצות. ראיתי? לא ראיתי, אוקיי. אז מה שהם עשו בעמותה, הם שמו קאטאוטים, גזירים של כל מיני חיות מחמד מאחורי הברזלים, מאחורי הקונסטרוקציה של הברזלים, שככה התקבל שהחיות נמצאות כאילו מאחורי סורגים. ובאמצעו של הגשר הם כתבו עצוב לחיות בכלוב, עצוב לחיות בכלוב. זה מאוד מאוד יפה. איך לא ראית את זה? זה מול העיניים שלנו שאנחנו יוצאים מהזה. זה מול העיניים שלנו שאנחנו יוצאים לא ראיתי. לקבל פתאום תעודה כזו מאנשים, אנשים התקשרו, אנשים פנו, גם בפייסבוק, גם במסרים, פתאום וואו, איזה שלט. ימי האימוץ שלנו זכו פתאום להיות מלאים באנשים, שבדרך כלל אנחנו לפעמים מתייבשים פה המתנדבים עם עצמנו והכלבים לבד, ולא זוכים להרבה אימוצים או לקהל. זה בהחלט הגביר, הייתה עלייה בטלפונים ואימוצים בעקבות זה.